Shalom, ani Beth. Shalom, ani bat Beth. מה זה? זה היכל. היכל. בית יהוה או היכל יהוה. זה גן ההיכל. הילד גדל. הילדה גדלה. האנשים גדלו. גדלתי. גדל. ויגדל. ויגדל האיש. ותגדל האישה. ויגדלו האנשים. מה זה? זה בגד. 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 בגדים. מה מספר הבגדים? אחת, שתיים, שלוש. שלושה בגדים. מה מספר הבגדים? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. שמונה בגדים. מה מספר הבגדים? עשרים ושלושה בגדים. מה זה? סל בגדים. עבד אברהם נתן לרבקה כלי כסף, וכלי זהב, ובגדים. עבד אברהם נתן לרבקה כלי כסף, וכלי זהב, ובגדים. אלה בגדי נעמי. ואלה בגדיי. בגדי נעמי קטנים. או קטנים. בגדי אברהם
גדולים. בגד האישה. בגדה. בגד האיש. בגדו. יש לו בגדים יפים. בגדי האיש יפים. בגדיו יפים. יש לנערה בגדים יפים. בגדי הנערה יפים. בגדיה יפים. יש להם בגדים. אין להם בגדים. אין להם בגדים. הם? עירומים. או ערומים. עירומים או ערומים. לא בגדים. ולא אין בגדים. הוא עירום או ערום. ילד אשר לו בגדים. ילד עירום. שמואל שמע את קול יהוה. ויהי ביום ההוא, ועלי שוכב במקומו. ושמואל שוכב בהיכל יהוה, אשר שם ארון אלוהים. ויקרא יהוה אל שמואל, שמואל. ויאמר, הנני. וירוץ אל עלי. ויאמר, הנני כי קראת לי. ויאמר, לא קראתי. שוב שכב. וילך. וישכב. ויקרא יהוה שנית. שמואל. ויקום שמואל. וילך אל עלי ויאמר, הנני כי קראת לי. ויאמר, לא קראתי בני. שוב שכב. ויקרא יהוה אל שמואל בשלישית. שמואל. ויקום וילך אל עלי, ויאמר, הנני כי קראת לי. וידע עלי, כי יהוה קורא לנער. ויאמר עלי לשמואל, לך שכב. וכאשר יקרא אליך, אמור, דבר יהוה כי שומע עבדך. וילך שמואל, וישכב במקומו. ויבוא יהוה ויקרא כפעם בפעם, שמואל, שמואל. ויאמר שמואל, דבר יהוה כי שומע עבדך. ויאמר יהוה אל שמואל, הנה אנוכי עושה דבר בישראל. ביום ההוא אעשה לעלי את כל אשר דיברתי אל ביתו. וישכב שמואל עד הבוקר.
ויקרא אלי את שמואל, ויומר, שמואל בני. ויומר, הנני. ויומר, מה הדבר אשר דיבר אליך? הגד לי את הכל. ויגד לו שמואל את כל הדברים. ויומר, יהוהו, הטוב בעיניו יעשה. ויגדל שמואל. וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי היה שמואל נביא ליהוה. הקץ. שאלות. שאלות. אברהם, איפה אלי שוכב? במקומו? טוב. במקום אשר לאלי. במקומו. במשכבו. במקומו. ואיפה שמואל שוכב? בהיכל יהוה. יפה. כמה פעמים הלך שמואל אל אלי? שלוש פעמים. טוב. ומה ידע אלי בפעם השלישית? ידע כי יהוה קורא לשמואל. ומה אמר אל שמואל? אמור, דבר יהוה כי שומע עבדך. טוב, וכמה פעמים קרא יהוה לשמואל? אברהם. שלוש פעמים? לא, ארבע פעמים. ומה אמר שמואל בפעם הרביעי? כה אמר, דבר יהוה כי שומע עבדך. אמר כדברים אשר דיבר לו אלי. יפה מאוד. ויגד לו יהוה את אשר הוא עושה אל בית אלי. וישכב שמואל עד הבוקר, ויקרא לו אלי, ויאמר, הגד לי את אשר דיבר יהוה אליך. ההגיד לו שמואל? הגיד, הגיד לו שמואל את כל דברי יהוה. יפה. ויגדל שמואל, וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע. מה ידעו? לא זכרתי. ידעו כי נביא שמואל. נביא הוא. למי הוא נביא? ליהוה? טוב, כל ישראל ידע כי נביא ליהוה שמואל. שלום!